שלום, כאן טל מוויזווי, הדרך להצלחה בעסקים. והיום אני רוצה ללמד אתכם טריק קטן ופשוט, שבו אנחנו יכולים גם לשלוט בחמש התמונות שנמצאות למעלה בדף העסקים, וגם להעביר בדרך הזאת מסר שיווקי ממוקד לקהל היעד שלנו, שלמעשה לקהל האוהדים שלנו. אתם יכולים לראות פה למעלה שיצרתי למעשה חמש תמונות שמשמשות כמו 5 אייקונים, שכל אחד מעביר מסר אחר מסל השירותים שאני מציעה ללקוחות. אז איך אנחנו עושים את זה? באמצעות פוטושופ אני יוצרת תמונה שבמרכז שלה נמצא האייקון. כשהלקוח או הצופה ילחץ על התמונה בפייסבוק הוא יראה את התמונה המלאה עם כל המידע. אתם רואים? זאת דוגמה, המחשה לכל המידע שנמצא בתמונה. וכשהוא מסתכל על דף העסק הוא רואה רק את האייקון, רק את מה שכתוב כאן, למשל נוכחות במדיה חברתית. אתם יכולים לראות את זה למעלה באייקונים. אז איך עושים את זה? קודם כל אנחנו בונים את התמונה, כפי שהצגתי קודם, מוסיפים את כל 5 התמונות לאלבום התמונות שלנו בדף, וכדי שרק 5 התמונות האלה יופיעו ולא תמונות אחרות, אתם יודעים ש5 התמונות נבחרות באופן אקראי, בכל פעם שאנחנו מוסיפים תמונה חדשה לקיר או לדף עצמו או לאחד האלבומים, אז פשוט תלחצו על ה-X השחור שנמצא בצד שמאל של התמונה, וככה תוכלו למעשה לבטל אחת מהתמונות, את התמונות הלא רצויות. מדי פעם אני ממליצה להיכנס ולוודא שבאמת רק התמונות שאתם רוצים תהיינה שם. אז זה היה בדקה אחת קצרה, איך לייצר באנר פרסומי בדף אוהדים, באמצעות 5 התמונות.